So thank you for the Aerospike executive brands. Everything that is important is in English on the presentation itself. Everything else is meaningless jokes and information. So just, right. טוב, אז היום נדבר על Aerospike באופן מאוד מפתיע. אנחנו נדבר על איך שאנחנו משתמשים בו ב-Unity ובעצם ב-IronSource מ-2016. כמה use cases מרכזיים, ממש ממש בגדול, בלי להיכנס לכל הסרטוטים, טיפה מספרים, ונדע מה הפרסים ונלך הביתה. או למשרד. אז זה יוניטי, ויוניטי ממש ממש בגדול, אז החזון שלה זו חברה שנוצרת ועובדת בשביל content creators, וכל השירותים והפלטפורמות שאנחנו מחזיקים, בשביל שחבר'ה יוכלו בעצם ליצור משחקים, ליצור content, החל מכל הפלטפורמות, נדבר על זה, ולתת להם לגדול בעצם כעסק. ואם אנחנו פורטים מזה אפילו עוד טיפה, אל תקראו את הכל, אבל בגדול יוניטי מייצרת פלטפורמת real time ליצירה של קונטנט, ובעצם זה נכון לכל הפלטפורמה, טלפונים, PC, טאבלטים, קונסולות, ומי שראה את האיבנט של אפל, אז גם המשקפיים החדשות, הם הכריזו על שיתוף פעולה עם יוניטי, אז גם זה נמצא שם. בגדול ממש מספרים, אז מה שאנחנו נותנים, אנחנו נותנים, סליחה זה עוד לא המספרים, אנחנו נותנים בעצם כלים החל מסופרסוניק שזה סטודיו להפצה, בעצם פתרון מקצה לקצה להפצה של משחקים, מכניס קבוע משחקים לטופ צ'ארטס, לבל פליי זה פלטפורמה של מידיאשן שדרכה בעצם אפשר להגדיל את ההכנסות, והפצה למכשירים דרך פלטפורמות כמו אורה, ושיפור חוויית הפרסום, וכמובן אנליניקות ואופטימיזציה במגוון כלים. ואם מסתכלים בסופו של דבר על המספרים של יוניטי, אנחנו בעצם רואים ש... היא השחקן המרכזי והיחיד בתעשייה שמציע פתרון מהשלב של יצירה ועד השלב של גדילה כעסק. ואת כל זה עושים 7,000 עובדים פחות או יותר ב-20 מדינות. וחסל סדר יוניטי כאן במדינת ישראל. אני אור, אני אוהב אתגרים ולכן הצלחתי להפיל כמה קלאסטרים של אירוספייק בשבע שנים האחרונות. אבל זה לא היה פשוט, שזה כל הכבוד למוצר, אבל עשינו את זה. ועל מה נדבר היום? שלושה דברים מרכזיים, אחד תשתיות, החלק הזה של הדב-אופס, נדבר טיפה על הסקייל שאנחנו מדברים עליו, נדבר על הכלים ואיך בנינו את זה, וגם נדבר מה החוויה שלנו בסופו של דבר בתפעול של התשתיות האלה. אחרי זה נדבר על מה שאנחנו קוראים funnel data, בעצם מין המסע של המשתמש באיבנטים מרכזיים אצלנו במערכת, ועל איך השתמשנו ב-Aerospike בתור System of Records בשביל לעשות את זה. בסוף נדבר על counters, בעצם שני use cases עיקריים, אחד מה שנקרא user capping והשני הוא איזשהו user capping נוסף אבל הוא גרנולרי יותר ברמת בקטים של לפי זמן. אז בואו נצלול. אז טיפה משהו שקשור לתשתיות ומספרים, אז 15 קלאסטר מפרודקשן, 155 שרתים, 6200 קורים ואלפי שרתים או פודים, איך שלא תסתכלו על זה, שמחוברים לסרברים האלה כל הזמן. אז איך אנחנו בעצם מנהלים את כל הדבר הזה? אז אנחנו בדרך כלל משתמשים ב-Ephemeral Devices, כאלה אנחנו חסכנים, וזה גם כמה שאנחנו מאמינים ביכולת של אירוספייק וביציבות של אירוספייק. ומבחינת שרתים אנחנו עובדים המון עם i3EN, הקלאסטרים המרכזיים שלנו עובדים עם 12 extra large, אז די מפלצות. אנחנו עובדים R5 ל-in-mem, לאותם שימושים של קאשינג ובעצם small data sets. אנחנו מריצים עם, אנחנו בעצם עוברים עם כל הפיצ'רים שיש לאירוספייק להציע, אחר מ-XDR שאנחנו עובדים איתו בין availability zones, ואנחנו עובדים עם כל התצורות הקיימות, hybrid, all flash, in mem, we have it all. איך בסוף המערכת יחסים הזו נהיית מ-2016? אז אנחנו יציבים. ויציבות היא דבר חשוב, שרתים נופלים, אנחנו באמזון, הטראפיק גדל, יש ספייקים, טעויות קורות. והקלאסטר נשאר חי. מבחינת ביצועים אנחנו עומדים בהבטחה של סאב מיליסקנד לפעולות פשוטות, אז ההבטחה הזאת אכן נכונה. מבחינת גמישות אנחנו מחליפים שרתים ומוסיפים שרתים ומעדכנים גרסאות, וזה לא ביג הסל, וזה בסוף אני חושב הנקודה הכי חשובה. אני אציג כמה use cases ובסופו של דבר העניין הזה, Aerospike הוא לא מין שחקן כזה שאתה כל הזמן מדבר עליו, זה פשוט עובד. ברוב הפעמים. בסופו של יום אנחנו עובדים בסקייל מאוד גבוה, התשתיות האלה צריכות להיות זמינות, קלות, והגמישות הזו זה מה שעושה את ההבדל מבחינתנו, בטח בצוות שמתחזק את זה, צוות DevOps,
שכבר אצלנו כבר מה שנקרא קל תוסיף תחליף, קל מאוד. בואו נדבר על מה שנקרא funnel data ואיך אנחנו משתמשים בסיסטם אוף רקורד. אז שוב קצת מספרים כי אנחנו אוהבים, אז רק ב-use case הזה יש לנו 24 טרה פחות או יותר של דאטה, אנחנו מקבלים פחות מ-2 מיליסקנד לפרפורמנס ו-35 מיליארד אובייקטים, שזה ב-replication factor של 2. ומה אנחנו עושים? אז כל רשומה אצלנו פחות או יותר מחזיקה את מה שנקרא איבנטים מרכזיים שרלוונטיים לדברים שהם כלכליים נגיד ככה, עבור כל משתמש. זה בעצם המקור למידע לכמה מערכות שונות, החל מדאטה סייאנס ועד כל האונליין סטק שלנו. אנחנו משתמשים ב-all flash בשביל להוריד עלויות של חומרה, ואנחנו עדיין מקבלים את הפרפורמנס הדי מדהים הזה של סאב מילי, 2 מיליסקנד בתוך סיסטם אוף רקורד. ומה כל הדבר הזה בעצם בסופו של דבר נותן לנו? אנחנו מאוד cost effective, שוב, בגלל השימוש בחומרה זולה יותר, ואנחנו עושים את זה בלי להתפשר על ביצועים. מעבר לזה, הגמישות. הגמישות בכלל לקבל license אחר. יש חברה שחושבת שיש פה שימושים שונים, ועבורם אפשר לתת licenses שונים, וההיכרות שלנו עם הטכנולוגיה. זאת אומרת, העובדה שאנחנו יכולים לקחת את אותו אירוספייק, טיפה טיפה שונה, לעבוד עליו ב-use case אחר, לנו זה מקל את החיים וגם למפתחים. בוא נדבר על קאונטרס. זה בערך מה שקורה אצלנו בתחום של קאונטרס, בתחום של קאפינג, 1.3 מיליון אופריישנס פר סקנד, 75 טראבייט של יוניק דאטה ו-140 מיליארד אובייקטים. אז כל המספרים האלה חשובים מאוד, אבל בסוף היתרונות שאנחנו רואים זה למשל לקבל בפעולה אחת את כל המידע על הלקוח, גם אם זה מפ די מסובך, מביאים את זה בקריאה אחת. יש לנו Atomic Operations על Collections, על מפ ו-List Support. יש לנו TTLים שונים פר סט ל-Use Cases שונים, ואנחנו משתמשים מה שנקרא בסכמות שונות, בעצם on the same namespace, אנחנו לא bounded כמו בדאטאבייסים אחרים, להשתמש באיזושהי סכמה מסוימת. הגמישות פה היא חשובה, וכמובן כל הדברים שמאפשרים ב-UDF, שאנחנו עשינו שם לא מעט מה שנקרא UDFים מסובכים יותר, והתמיכה הזו מאוד חשובה. בסופו של דבר, פרפורמנס, היכולת שלנו לענות למשתמש תוך כמה מיליסקנד זה אחד הדברים הכי חשובים. latency, downtime, דברים מהסוג הזה, revenue loss, ואחד גדול מאוד. scale, אנחנו מבצעים מאות אלפי פעולות בשנייה, אנחנו מגיעים ל-1.3 מיליון פחות או יותר ב-C, ואם אנחנו צריכים עוד סקייל, אין בעיה, פשוט מוסיפים שרת. זה מאוד מאוד פשוט. ומבחינת Atomic Operations, מאוד חשוב על מפות, על ליסטים, על טיפוסים מורכבים. כל מי שמכיר פה CDT, זה היכולת לעשות בעצם טיפוס מורכב שמוביל לטיפוס מורכב, ועדיין לשמור על האטומיות בתוך הדבר הזה. ועכשיו נדבר על מה שנקרא counters טיפה, מה שנקרא עם bucketing. אנחנו בעצם יצרנו data type די מסובך, אבל הוא בעצם מאפשר לנו יכולות של קאונטרים לפי שבועות, ימים ושעות. יצרנו UDFים שעושים לא מעט פעולות תוך כדי קריאה וכתיבה, והפלנו בעצם על אירוספייק לוגיקה די מורכבת במקום לעשות אותה על השרתים שלנו. אותו קלאסטר, שימושים שונים, בעצם לא עשינו שום דבר, למפתחים שלנו היה מאוד מאוד קל לעשות את זה. קיבלנו פרפורמנס, האמת שדיברתי עם המפתחים אצלנו בחברה והם אמרו שהם די הופתעו לקבל מתחת ל-10 מיליסקנד לכמות הפעולות המסובכות שהצלחנו לעשות בפנים. מבחינת הפיתוח זה היה משהו שהיה נדרש בזמנו מהר מאוד והיה מהיר מאוד בגלל שזו אותה תשתית ובגלל שזו אותו פיתוח, ולמעשה זה היה אותו קלאסטר שמחזיק את קאפינג שוב. והאופלודינג, האופלודינג פה היה מאוד מרכזי, כי בעצם הצלחנו להפיל על אירוספייק עבודה די מסובכת ולחסוך אותה מהשרתים שלנו, גם מהיר יותר וגם זול יותר. ועוד דבר אחד, וזה הצוות בארץ, הסיקרט סוס של אירוספייק, באמת, אז אושרת ששלחתי לך הודעה בלילה זה היה בשביל לראות אם יש לכם תמונות אחרות, אבל גנבתי זה מהלינקדין. תודה רבה. על 7 שנים, אנחנו לא נפרדים, אבל על 7 שנים שאני חושב שבאמת היתרון הענק של אירוספייק זה הצוות שתומך בו בארץ, ואם היינו אחרון היום מתחילים לעשות לו סקייל אאוט גם, ואולי זה הדבר הבא.
וזהו, אז תודה רבה לכם, ותודה לכולם שנשארו. אנחנו היינו יוניטי.